יופי, אנחנו מתחילים עכשיו סדרה של תרגילי כתפיים, תרגילים שעובדים על השרירים הגדולים של הכתף, ואחר כך תרגילים שיעבדו על השרירים העמוקים והקטנים יותר של הכתף. תרגיל של כתף קדמית, אני שם את הגומייה ברגל הקדמית, יד שעובדת עם הרגל הקדמית, וכף היד מופנה כלפי מטה, אוקיי? מה שאני עושה בסך הכל אני מרים למעלה. זו העבודה. לא יותר, לא פחות, עובד על כתף קדמית, לשים לב שהגוף לא מתעקם תוך כדי, יש לו נטייה כזו, פשוט לשמור עליו ישר, ואחת, שתיים, שלוש, זה תרגיל לכתף קדמית. סגור.